ושלום ללהקת The Day After. מנסים להגיע גבוה. זה נועם שווהר, הוא הבסיסט. גל כהן סבן, הוא המתופף. אני סגי, אני הגיטריסט, מלווה וסולן. בחרנו במגדל בבל, שזה כל הסיפור של אנשים שבונים מגדל וחושבים שיכולים להגיע לאלוהים וכאילו להיות במקומו ולשלוט והכל, ובסוף הם קורסים. מה זה השברולט בשבילכם? זה די מקום כאילו כמו בית כזה שנותן לנו מבחינה מוזיקלית לעשות את המוזיקה שלנו. לא יודע, זה כאילו ממש כמו בית. תודה רבה. תודה רבה לכם.